כמה שבועות, קמו שתיים שחושבים את עצמם חכמים גדולים. פתחתם חשבון עם כל יהודי ויהודי, אז נגד כולם פתחתם חזית. הדלקתם אש לא קטנה, לכבות אותה? אי אפשר. אם הם ימשיכו לעשות את זה, הם יעוררו תגובות שהם לא מדמיינים לעצמם. אין סוף לעונש של מי שמטעה, מי שמסית ומדיח. עונשו של כל אחד ואחד, כמו שאותו יימח שמו, אותו אחד מייסד הנצרות, אותו אחד מה שקורה איתו למעלה, עכשיו מאוד הגמרא בגיטין ונזיין, מאוד שם הגמרא, דנים אותו בצואה רותחת, חבילה של צואה, של פסולת שיוצא מהקיבה של בני האדם, וחתולים וקלבים ואריות ונמרים, רותחת, מבעבעת, שם שמים אותו, שם הוא נענש ככה כל רגע. זה קרה, את זה לא הבאתם, כל הכנסיות, כל הצלבים שלהם, הצלב הגדול הזה על הארו בברזיל, מתפוצץ לרסיסים, לכל העולם, וכולם יראו את זה. כולם יראו את זה. ולהוציא את השקר של כולם החוצה. את השקר של הנצרות הזאת החוצה. שבשם כביכול בורא עולם, בשם כביכול יש לו כתפיים רחבות, הוא לוקח את העוונות של כולם. של כולם, את העוונות של כולם הוא ייקח. שום דבר, כולכם תהיו נקיים, כולכם תבואו לשתם של גן עדן. איזה שטויות, כמה דפר בן אדם יכול להיות, כמה סתום בלום, כמה דביל ומפגר, אין מילים אחרות, בן אדם יכול להיות בשביל להאמין לשטות המפגרת הזאת. אדון בגדדי היקר, אנחנו מבינים שאתה קצת כועס, חלקנו גם פעם חשבנו כמוך. אתה אומנם מצטט יפה מאוד מהתלמוד, אבל הרעיון שאלוהים לוקח על הכתפיים הרחבות שלו את העוונות של כולנו, הוא לא רעיון זר ליהדות, אלא מגיע ישירות מהתנ"ך היהודי שלנו. ראה לדוגמה זכריה י"ב, תהילים כ"ב וישעיהו נ"ג, המנבאים על כך שאלוהים יגלה את עצמו לאנושות בדמותו של המשיח, על מנת לסבול איתנו, לסבול למעננו ולמות כקורבן בעבורנו ובעד חטאינו. ככה שלא נעבוד אותו מתוך פחד, כעס או כפייה דתית, אלא כי אנחנו אסירי תודה על מה שהוא, באהבתו, עשה עבורנו. דוגמה נהדרת תוכל למצוא בישעיהו פרק נ"ג. אכן חוליינו הוא נשא ומכאובנו סבלם. ואנחנו חשבנוהו נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. אדון בגדדי, דרך ארץ קדמה לתורה, והכעס שלך, כל הכעס הזה שלך, הוא חטא. אבל גם אותו אלוהים לקח על הכתפיים הרחבות שלו. אנחנו מבינים שאתה מייחל למותנו, אבל אנחנו לא כועסים עליך. ישוע לימד אותנו לאהוב את השונאים אותנו ולהתפלל עבור האויבים שלנו. אז אנחנו אוהבים אותך וסולחים לך. בדרך אגב, ההצעה שהצענו ליוסי מזרחי בזמנו לעשות דיבייט פומבי, לה הוא לצערנו סירב, עדיין פתוחה, גם לך.